אף שזה יקרה. הרי עצם זה שמי שאמר לך את זה, עצם שהוא אמר לך את זה, זה הוכחה שהוא לא חושב שהוא צודק. כי אם הוא חושב שהוא צודק, אז למה הוא צריך להגיד לך? הוא פשוט יכול לחשוב, אני חושב שהוא חושב ככה, שתחשוב ככה בלי שהוא יגיד לך. לא חבל להדפיס כל כך הרבה דפים וספרים לשכנע אנשים בתיאוריות. אם אתה אומר שהכל הולך לפי המחשבה, יושב עם עצמך, תדמיין איך כולם מבינים משהו, ואתה לא צריך לשכנע אותם. אז למה אתה בא לשכנע? למה הוא בא להגיד לך את זה? בעצם שהוא בא להגיד לך, זה אומר שהוא לא חושב שבאמת הכל תלוי במחשבה. כל פעולה שהוא עושה מעידה שהוא לא חושב שהכל תלוי במחשבה. מה הנקודה מאחורי זה? לדוגמה, נגיד הוא אוכל, למה הוא אוכל? תאמין שלא תהיה רעב ובלי לאכול. למה אתה צריך לאכול? הבנת? מה הנקודה שעומדת מאחורי זה? כי זה גם... כי מה האמת, אבל מה... לא, מה האמת, מה האמת, מה האמיתות שמסתתרות מאחורה? כי מהיבט מסוים, נגיד הטוב והרע שלך, כן תלוי באיך שאתה חושב. נניח. אבל הטוב והרע הפנימי שלך, לא הטוב והרע החיצוני שלך. עוד פעם, הטוב והרע הפנימי שלך תלוי בך. למה? בוא, גם זה לא דברים מדויקים ב-100%, כי אם אמר שהרצון שלך תלוי בך, אם אמר שהמחשבות שלך תלויות בך, אבל בעיקרון, על פי מה שנראה, זה שהמציאות החיצונית לא תלויה בך. אתה לא שולט אם ירד גשם או לא. אתה כן שולט אם אתה רוצה את הגשם או לא. ולכן הטוב והרע שלך, כאילו במובן של האם תרצה שירד גשם או לא, תלוי בך. אבל אם הוא ירד או לא, לא תלוי בך. אז ירבבו את זה, אמרו לא, אם זה תלוי בי, אז... עכשיו, יש עוד סיבה שזה יתבלבל הסיפור, כי באופן יחסי, סטטיסטי, הסתברותי, ככל שיותר תרצה משהו, ככה אתה מגדיל את הסיכוי שהוא יקרה. וזה נכון עובדתית. אז מזה הקצינו, אמרו, אם תרצה זה יקרה. מה האמת? שאם אתה תהיה חולה סרטן ומה שתרצה להתרפא, זה תרפא אותך? לא בהכרח. אבל אם תהיה חולה סרטן, ולא יהיה אכפת לכם להתרפא או לא, יכול להיות שתמות. ככל שיהיה לך יותר רצון להתרפא, אתה מגדיל את הסיכוי להתרפא. אבל האם זה אומר שאם תרצה להתרפא ב-100% שתתרפא, לא בהכרח. תבין, אלא מה... רגע, למה בעצם? מה? למה בעצם? אף אחד לא חייב לך כלום. מה? כי המציאות לא חייבת לך כלום. זה שאת רוצה משהו, כל הכבוד, אבל המציאות לא רוצה, מה לעשות? השאלה היא, בפשיטות, נגיד שבן אדם חולה סרטן, הוא אומר, אני לא רוצה למות, אז הוא לא ימות. אז למה אתה לא רוצה למות? מי שואל אותך בכלל? כן, רואים את זה בפועל שזה קורה. נכון. כי בעצם להגיד, הכל תלוי בכוח המחשבה, זה בעצם להגיד שכל מי שרע לו זה בגללו, כי הוא לא מספיק רצה שלא יהיה לו רע. זה לא באמת האמת, כי המציאות לא תלויה בך. אלא מה? שהאמת היא שאם אתה תרצה שמשהו יקרה, יותר ממה שהמציאות רוצה שיקרה הפוך, אז יקרה מה שאתה רוצה. איך יקרה? אם אתה תרצה שמשהו יקרה, יותר ממה שהמציאות רוצה שזה יקרה הפוך, אז יקרה מה שאתה רוצה. אבל בעולם, תדעו לכם משהו, זה נכון גם לגבי... איזה נושא שיש מאבקים של רצונות? כל תחום, בסדר? אתה בא למכור למישהו מוצר, את רוצה לשכנע מישהו לחזור בתשובה, את רוצה לשכנע מישהו לחזור בשאלה, רוצה לשכנע מישהו לאהוב אותך, רוצה לשכנע מישהו לשכוח אותך, לא משנה מה. מי שמנצח בסוף... חזק. לא, זה מי שרוצה יותר. אם אתה תרצה יותר משהו, אתה תנצח. הסיבה שכשאתה רוצה משהו זה לא קורה, זה כי המציאות יותר רוצה יותר ממך שיקרה הפוך. יכול להיות זה גם לא בכלל. נו, הפלסטינים רוצים שמישהו רוצה שעכשיו... לא רוצים מספיק, לא רוצים מספיק. אתה יודע מה היה קורה אם כולם היו קמים בבוקר וצועדים פנימה, נכון? אבל הם לא רוצים מספיק. נכון, אתה צודק מה שאתה אומר. אני יודע שאני צודק מה שאני אומר. אני מסביר דבר אחד. אני אומר דבר אחד, כשאתה מול המציאות, אם אתה בלב שלם תרצה משהו, גם לא בטוח שזה יהיה. בערך שזה יקרה. למה? את באמת רוצה את ההסבר? לפי איך שאני רואה... עכשיו אתה אמרת שזה לא. שהמציאות יש לה את הקצב שלו. לא, אתה יכול לרצות הרבה, אבל המציאות לא חייבת לך כלום. כשאני אומר לרצות בלב שלם, זה אומר לרצות בעוצמה של הרצון הראשון. אה, בלב שלם של לקבל את מה שיש? לא, לא. מה זה אומר, נגיד, לרצות בלב שלם? זה אומר לרצות בעוצמה של הרצון הראשון. מה ההבדל בין הרצון של המציאות לרצון שלך? המציאות רוצה שירד גשם, ואתה לא רוצה שירד גשם. מי ינצח? המציאות או אתה? המציאות. המציאות, אבל למה? כי המציאות רוצה יותר ממך שירד גשם. למה? מה הקשר? כשאלוהים רוצה משהו, אלוהים/המציאות רוצה משהו, הוא רוצה את זה בלי סיבה. אין סיבה למה שהוא ירצה. הוא אלוהים, הוא לא חייב כלום. הוא אומר, אני לא חייב כלום ואני רוצה שירד גשם. אז לכן, זה קורה מה שהוא רוצה, כי זה רצון אבסולוטי. לעומת זאת, אתה שאתה לא רוצה שירד גשם, למה אתה לא רוצה שירד גשם? כי משהו. אתה לא בלב שלם לא רוצה שירד גשם, אתה לא רוצה שירד גשם בשביל משהו. שנייה, אני רוצה להגיד משהו. אז כאילו, רגע. יש פה את הקוס הזאת. רגע, רגע, רגע. אני רוצה שהיא תהיה פה. עכשיו, אני רוצה
שזיק, להרים את זה. אבל מי אמר שהמציאות לא הרימה את היד שלי או אותי? לא, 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 אל תלך עכשיו לכיוון הזה. אנחנו גם יכולים להגיד שאין הבדל בין יש להם, ולהגיד אין הבדל אם יש או אין, לגמור את הדיון. נכון? אל תלך לשם. מדברים עכשיו בתוך ההבדל, בתוך הבחירה, בתוך אני מול המציאות, בתוך זה. תתרכזו טוב טוב. כשהמציאות רוצה משהו, היא רוצה אותו ברמה של רצון ראשון. זאת אומרת, אם שאלתם זו, מה את רוצה? שירד גשם. למה את רוצה את זה? ככה אני רוצה שירד גשם. לעומת זאת, אם תשאל את הבן אדם, למה אתה לא רוצה שירד עליך גשם? הוא יגיד לך כי משהו. אז הרצון שלו יותר חלש, כי זה רצון שתלוי בסיבה. עכשיו, כששמים רצון עם סיבה ורצון בלי סיבה, אחד עד השני, מי לוקח? הרצון בלי סיבה. המציאות שרוצה משהו, המציאות שרוצה משהו. איפה נדע מה? שיש סיבה לזה שלקח שוש גשם. לא יכולה להיות סיבה. למה? כי מי שעושה את הכל, מניח שיש אלוהים ואומר אני רוצה לשרת גשם, לא יכולה להיות סיבה למה הוא רוצה. כי לא חסר לו כלום, לא יכולה להיות סיבה. אולי בשביל להפעיל פה את כל המערכת. אבל למה הוא צריך להפעיל את המערכת? מי מהם אלוהים הטבע? לא, לא משנה. שאומר לו שהוא יצא להפעיל. תקשיב, אני אסביר עוד פעם. את יודעת מה זה נקרא רצון ראשון? מה זה אומר? נגיד שאת שואלת עצמך, אני רוצה לאכול. ואז את אומרת לך, למה אני רוצה לאכול? כי. אז אוטומטית, אתה רוצה לאכול, זה כבר לא רצון ראשון. זה רצון שתלוי ברצון אחר. אני רוצה שלא ירד גשם, כדי שאני לא ארטב. אז אני לא רוצה שירד גשם, זה כבר לא רצון ראשון. זה רצון חיצוני. אני רוצה כי. אתה רוצה את זה כי? אז זה לא רצון חזק מספיק. אתה רוצה את זה כי משהו, בשביל משהו, למען משהו, בגלל משהו, אז אתה לא רוצה את זה, זה לא רצון חזק. אם אתה רוצה משהו בעוצמה של רצון ראשון, מה זה אומר בעוצמה של רצון ראשון? שאתה רוצה את זה, כאילו זה הרצון הראשון שלך. זאת אומרת, שאם ישאלו אותך, למה אתה רוצה לאכול, למה זה, למה זה, למה זה, כדי שלא ירד גשם. מה זה נקרא רצון ראשון? אני אסביר מה זה רצון ראשון. רצון ראשון פירושו הרצון שממנו נובעים כל הרצונות. לדוגמה, אני רוצה לאכול כי, אני רוצה זה כי, אני רוצה זה כי, אני רוצה זה כי, אוקיי? ואז נלך פנימה, נגיע לזה רצון ראשון. מי הרצון הכי חזק במערכת? הרצון הראשון. עכשיו, לרצות משהו, עכשיו, המציאות שהיא רוצה משהו, זה הרצון שלה. מי אמר שזה הרצון שלה? תכף נסביר. כאילו, זה הרצון הראשון שלה. לעומת זאת, כשבן אדם רוצה משהו, זה לא הרצון הראשון שלה, זה רצון חיצוני. נגיד, אני לא רוצה שירד על הגשם, כי אני לא רוצה להירטב, כי אם אני ארטב אני אתקרב, כי ואז אני אהיה חולה, ואז אני הולך לעבודה, ואז לא לי כסף, ואז זה וזה וזה. אז זאת אומרת שהרצון שלך הוא מאוד חלש, זה רצון שתלוי ברצון, שתלוי ברצון, ואם אומרים לך, תקשיב, אם ירד גשם, אתה לא תהיה חולה. אכפת לך שירד גשם? לא חייב, אם ירד גשם ואתה תהיה חולה, אתה אין לך הרבה כסף, אז תהיה לך חולה, מה אכפת לך? זאת אומרת, אתה לא באמת לא רוצה שירד גשם, אתה לא רוצה, אבל אם ירד, ירד. זאת אומרת, אתה לא רוצה, זה לא הרצון הפנימי שלך. אתה לא באמת רוצה שלא ירד גשם. אתה לא רוצה שירד גשם בשביל סיבות כלשהן. אפשר להביא עליון ביניים? כן. אבל אותו דבר, תעשה לטוב ורע. איך אתה יודע שזה רע? אתה רוצה שבאמת לא יהיה לך רע. רוצה שבאמת יהיה לך טוב. כנס עם זה עד הסוף, תראה שזה לא רע, וזה לא רע, ואתה יכול איפה שאתה רוצה לעצור. מה אתה בא להגיד בזה? זה רע ביניים, בדיוק. יפה. אז אני אומר כזה דבר. לגבי רצון, אם בן אדם כשהוא רוצה משהו, הוא יצליח לגרום לעצמו, לשכנע את עצמו, להביא את עצמו למצב שכשהוא ירצה את זה, ירצה את זה בלב שלם, זאת אומרת שהוא ירצה את זה כי הוא רוצה את זה. ובאמת, ובאמת הוא ירצה את זה רק כי הוא רוצה את זה. לרצות את זה? בשום אינטרס נוסף. למה אני רוצה X? כי אני רוצה את ה-X, גם אם זה לא יביא לי שום תועלת, גם אם לא יצא לי מזה שום דבר. גם אם אני אשיג את זה, יקרה לי הכי גרוע בעולם, לא משנה מה. זה מה שאני רוצה. למה אתה רוצה את זה? לא יודע, ככה אני רוצה. ואם יהיה לך הכי רע בעולם, אם תקבל את זה, אני עדיין רוצה את זה. ואם יוצא לך מזה שום דבר, אני עדיין רוצה את זה. ואם אתה יודע שאם בשביל לקבל את זה צריך להרוג אותך, אני עדיין רוצה את זה. זה רצון ראשון. ואם אתה יודע שבשביל לקבל את זה אתה צריך לא להיות קיים, אני עדיין רוצה את זה. ואם אומרים לך כמה מחיר אתה מוכן לשלם, כל מחיר. ואם לך יש משהו שאתה רוצה יותר מזה, לא. יש משהו עוד דבר שאתה רוצה? לא. יש משהו נוסף שאתה רוצה? לא. כל כך רוצה משהו, שאתה רוצה אותו ברמה של רצון ראשון, רצון מחויב. אז הרצון המחויב שלך יותר חזק מהמציאות. ואז אתה מקבל ב-100% את מה שאתה רוצה. אז אתה מקבל? למה הוא יותר חזק מהמציאות? כן. קודם כל, למה הוא יותר חזק? אז אפשר להגיד, הוא חזק כמו המציאות, למה להגיד יותר המציאות? למה? כי הוא יודע, כי המציאות, לא, כי מה האמת? האמת היא שהמציאות היא גם לא מחויבת בכלל, מה זאת אומרת? נגיד שורד גשם,
מי אומר לך שיורד גשם? החושים שלך. והחושים שלך לא מחויבים. הרצון שלך שלא ירד גשם יותר מחויב מהחושים שלך שאומרים לך שיורד גשם. הרי מה האמת? האם באמת יורד גשם? נגיד שיורד גשם. מה האמת? באמת יורד גשם? לא, החושים שלך אומרים לך שיורד גשם. עכשיו, אתה יותר בטוח שהחושים שלך אומרים לך שיורד גשם מאשר שאתה רוצה שלא ירד גשם. אתה יותר בטוח שהחושים שלך, הרי מצד האמת, גם מי אמר שיורד גשם? החושים שלך אמרו לך שיורד גשם. אלא מה, שאתה יותר מאמין לחושים שלך שיורד גשם מאשר לרצון שלך שאתה רוצה שלא ירד. אבל אם בלב שלם היית רוצה שלא ירד, אז מה זה החושים האלה בכלל? כאילו, אתה לא מאמין להם ולא יורד גשם. זה הכל. למה? כי אתה באמת בלב שלם כל כך רוצה שלא ירד גשם, שאומרים לך, תאמין לי שיורד, למה שאני אמין לך? או תאמין לי שלא יורד, ואם נגיד לא יורד גשם ואתה רוצה שירד, מי אומר לך שלא יורד? למה חושים? אתה כל כך רוצה שירד, אז תגיד שיורד. אתה כל כך רוצה שירד, אתה כבר תאמין שיורד. או לא יורד, לפי מה שאתה רוצה. אבל זה בתנאי שזה הרצון הראשון שלך. מה זאת אומרת רצון ראשון? שזה מה שאתה באמת רוצה. כל זמן שאתה לא באמת רוצה את זה, אף אחד לא חייב לך כלום, והמציאות יכולה להיות נגד רצונך. אם אתה באמת רוצה משהו, המציאות חייבת להיות כרצונך. או נדאק, המציאות שלך חייבת להיות כרצונך. יכול להיות שתהיה מציאות, יכול להיות שמישהו יעמוד לידך, ועליו הגשם ימשיך לרדת, עליך הוא לא ירד. אתה מבחינתך לא ירד גשם. לא נרטבת, אתה יבש. לפחות המציאות שלך תלויה בך. אתם תהיו ביקומים מקבילים, הוא ביקום אחד, אתה ביקום אחר. כמו שהבנתי אותם, זה שאם תחשוב על זה הרבה, אז כאילו הרצון שלך יהיה חזק, האם... לא בהכרח. אני לא מדבר על בהכרח, אבל אם זאת, האם... לא, זה לא הדרך. האם הדרך לחזק את הרצון שלך היא לחשוב עליו הרבה? תשובה לא. אסביר לך, הדרך... זה אמור לקרות לך, אתה לא כאילו מחזק דרך. אני אסביר איך עושים את זה, שנייה. קודם כל, זה רבי נחמן אמר כזה דבר. הוא אמר למחשבה יש כוח גדול, על כל דבר שבעולם, ואם אדם ירצה שמשהו יקרה, זה יקרה. הוא אמר, אפילו מעות, אפילו כסף, אם אתה תפתח את היד ותחשוב שלך כסף ועד, אלך כסף ועד. זה כתוב פשוטו כמשמעו בספר ליקוטי מוהר"ן. אם תפתח את היד, תאמין שיהיה פה כסף, יהיה פה כסף. ככה זה כתוב, לא צריך ללכת לעבוד יותר. תעמדי מול המראה, פיזית. תעמדי מול המראה, תדמייני שאת מישהי אחרת, ואם תאמיני בזה מספיק, זה יקרה. עכשיו, אבל מה הוא אמר בתנאי שזה יהיה? מישהו כדור שלקחתי לפני זה. מישהו כדור. ולא רק שאת תחשבי את זה, אלא גם כשתלכי ברחוב, כולם יגידו לך, הנה, מישהו חדש. 100%, זאת אומרת. מבחינתך, כל מי שסביבך רואה את זה, מבין את זה הכל. אבל לא בתנאי אחד שזה יהיה בביטול כל הרגשותיו. עד שאתה כל כך תיכנס לזה, עד כדי כך שלא תוכל לעלות על דעתך שזה לא קורה. כי אם אתה מאוד רוצה משהו, ואומרים לך, תגיד, אתה מסוגל לדמיין שלא יהיה כרצונך? אתה אומר, כן, אז אתה לא באמת רוצה את זה, כי אתה באמת רוצה משהו, אתה לא יכול אפילו לדמיין שאתה לא רוצה את זה, שזה יקרה אחרת. זה מוקש. אבל זאת האמת. זה קרה למישהו? לא, אני אסביר לך מתי זה כן עובד. זה כבר קרה למישהו? כן. מה הדרך לזה? הדרך לזה, יש בזה גם מוסר השכל, זה לא סתם התיאוריה הזאת, זה לא תיאורטית. זה מנסה להגיד שאם תבדוק מה אתה באמת רוצה, אתה תגיד למסקנה שאתה רוצה משהו שהוא בלתי אפשרי. אם אני אגיד מה שאני רוצה באמת? לא, אם אתה תגיד לו, אתה לא יודע את זה. לא, אני מסתכל. אתה יודע את זה מניסיון אישי? כן. זאת האמת, תסתכל עליי. אל תסתכל שם, תסתכל עליי, זאת האמת. באמת? האם, מה זה אם? אנחנו מדברים אחרי או לפני? לא, בוא נהיה כנים, בואו נשים את הרגשות. איך תגדיר? התחלנו בהגדרות, אנחנו לאיבוד. אני אומר שאם אתה תבדוק עמוק מה אתה רוצה, אתה תראה שמה שאתה רוצה בלתי אפשרי להשיג אותו. כי מה שאתה רוצה זה להיות קיים ובו זמנית להרגיש שלמות, וזה לא אפשרי להשיג את זה. ואני אומר שאם אתה תיכנס עוד יותר עמוק, אתה תוכל לכפוף את המציאות לרצונך. זה קודם כל המוסר הזה שמאחורה בכלל. אם אני רוצה להיות קיים ולהרגיש שלם, בוא נתחיל ככה, איך אתה מחזק את הרצון שלך? ברור. בוא נתחיל ככה, קודם כל איך אתה מחזק את הרצון שלך? איך מחזקים רצון? רצון מחזקים על ידי ששואלים למה אני רוצה את זה. אם אתה שואל את עצמך למה אני רוצה משהו, מתחילות לבוא סיבות, עוד סיבה ועוד סיבה ועוד סיבה ועוד סיבה, וככה הרצון מתחזק. אלא מה, שעדיין יש סיבות. אבל אז, ברגע שאתה שואל את עצמך למה אני רוצה משהו ועוד סיבות, אתה מחליש את הרצון, אתה אומר, אז אני לא רוצה את זה, אני רוצה את הסיבות.
אבל אז מה אכפת לך, אז מתברר שאתה לא רוצה את זה. ואם אתה אומר, למרות כל הסיבות, אני רוצה את זה, אתה חוקר הכל, אתה אומר, למרות שאין שום סיבה בעולם, אף על פי כן אני רוצה את זה. אבל אתה אומר את זה לא בגלל שהתעייפת מלחפש את הסיבה, או בגלל שאתה מפחד להגיד מה הסיבה, אלא באמת חפרת את כל הסיבות האפשריות, הגעת למסקנה שלא משנה אם יהיה לך את זה או לא, אף על פי כן אתה רוצה את זה. אבל שבאמת בלב שלך, הגעת למסקנה שלא משנה אם יהיה לך את זה או לא, אף על פי כן אתה רוצה את זה, זה סימן שאתה באמת רוצה את זה. אבל את זה עושים על ידי חקירה, של למה אני רוצה את זה, ואז הרצון מתחזק מבית מסוים, מבית מסוים הוא גם נחלש, כי זה אומר לך שאתה בכלל לא רוצה את זה, אתה רוצה משהו אחר. אבל מה שגם כשאתה חוקר למה אני רוצה, למה אתה רוצה משהו, אתה יכול להגיע למצב שתגיע למסקנה, וואלה. מה זאת אומרת, למה אני רוצה את זה? זה מה שאני רוצה, זה הרצון הראשון שלי בכלל. זה לא למה אני רוצה את זה, זה הרצון, זה הרצון המחויב. זה בהנחה שבאמת חקרת ובדקת ואתה בטוח זה הרצון, ואז אתה פתאום רוצה אותו בלב שלם. זאת אומרת, אם זה באמת מה שאני רוצה, אז אני כבר רוצה את זה, כי זה מה שאני רוצה, לשמה, לשם שמיים. כאילו אני מחויב לרצות את זה, אתה מגיע לרצון שאתה מחויב לרצות אותו, ואז אתה מקבל אותו. עכשיו, מה האמת? מה האמת באמת? שאם אני תרצה כסף ב-100% ביד, לא יהיה לך אותו. למה לא יהיה לך אותו, גם תרצות ב-100%? לא בגלל שאם תרצה אותו ב-100% לא יהיה לך אותו, אלא בגלל שאתה לא יכול לרצות אותו ב-100%. ולמה אתה לא יכול לרצות אותו ב-100%? כי אין שום סיבה הגיוני שתרצה אותו ב-100%. למה לך לרצות כסף ב-100%? מה זה ייתן לך? למה לרצות משהו ב-100%? סתם לרצות משהו? מה ההיגיון? לכן מצד האמת, גם אתה לא שייך שמישהו ירצה כסף ב-100% ויקבל את זה, כי אין שום דרך לרצות משהו ב-100%. נכון שאם היית רוצה ב-100% היית מקבל את זה, אבל למה שתרצה את זה ב-100%? אין סיבה. לא, שנייה. לא, אבל מה האמת שכן? האמת היא שהיא, שמה אתה כן רוצה ב-100% שלמות. הרצון להיות דבר והיפוכו, הרצון להיות קיים ובו זמנית להרגיש שלמות, שזה לא אפשרי טכנית. אבל אם אתה באמת תבין שזה מה שאתה רוצה ואתה תתרכז ברצון הזה, אתה תקבל את זה. אז אני רוצה להבין, שוב, אם אני רוצה להגביר את הרצון שלי מ-30% ל-80%, לא רוצה אותו ב-100%. יש שתי דרכים, או שתשאל את עצמך למה אני רוצה את זה. למה? ואז או שהוא יחלש, או שבסוף הוא יתחזק, כי תגיד, וואלה, אני רוצה את זה בלי סיבה. או שתפסיק לשאלה מה אני רוצה, תגיד, זה מה שאני רוצה, כי ככה וזהו. אבל, בלי סיבה. ותהיה מוכן לשלם למענו כל מחיר. זאת אומרת, כאילו אתה אומר, אני לא מוכן לשלם מחיר מסוים, אז אתה לא באמת רוצה, כי אתה באמת רוצה משהו, כל מחיר אתה מוכן לשלם. ואם יש מחיר, עד כדי כך, שיש, עכשיו, מה המהות של השיחה הזאת? המהות של השיחה זה כמה אתה רוצה לדעת את האמת. יש בן אדם שאומר, אני רוצה לדעת את האמת, בתנאי ש, אבל אם. יש בן אדם שאומר, אני רוצה לדעת את האמת, ואז אלוהים אומר לו, תגיד לי, לא יראה לי אדם וחי. אם אתה רוצה לדעת את האמת, חייבים להעלים אותך. אתה רוצה לדעת את האמת. אז בן אדם רגיל להגיד, מה פתאום, מה יצא לי מזה? אם אני כבר לא קיים, מה יצא לי מזה שאני יודע את האמת? כאילו, מה זה נתן לי לדעת האמת אם אני כבר לא פה? תגיד, יש מהם שאומר, אני רוצה להרגיש שלמות. אתה רוצה להרגיש שלמות, אבל אז לא תוכל להרגיש את זה, כבר לא תוכל לדעת את זה. אתה תוכל להיות בזה, אבל אז כבר לא תוכל יותר לדעת, שאתה לא תוכל לספר על זה לחבר, נגיד. אתה אפילו לעצמך לא תוכל לספר, אתה רוצה את זה. יש להגיד, לא, מה זה ייתן לי? אני רציתי ללכת ברחוב ולהגיד שטוב לי, עכשיו אני כבר לא יכול להגיד שטוב לי, מה זה נתן לי? אבל יש מהם שאומר, אני כל כך רוצה להרגיש את השלמות הזאת, שאני מוכן להרגיש אותה, גם אם זה במחיר שאני לא יודע שאני מרגיש אותה. אני כל כך רוצה לדעת את האמת, שזה גם במחיר שאם אני יודע את האמת, אני לא אקיים יותר. גם במחיר כזה. אז אם אתה באמת רוצה לדעת את האמת, אתה מגיע לזה. למה? כי אין לך שום אינטרס. וכשאין לך שום אינטרס, אז אתה משוחרר מהגדרות. אתה משוחרר מהגדרות, הגעת לשלמות. תגיד, מה יש לנו? זה נושא אחר, נכון? זה נושא אחר. אתה הבנת אתה? את המבנה? הרצון הראשון שלך ביותר, אתה יכול להשיג אותו בגלל שהוא הרצון הראשון שלך. השיחה הזאת היא לא באמת על הכסף, זה לא באמת אם תרצה כסף אם יהיה לך או לא, כי זה לא משנה אם יהיה לך או לא. למרות שמבית מסוים, דרך אגב, יכולה להיות סיבה שתרצה כסף בשביל לרצות כסף. למה שתהיה כזאת סיבה? הוא אותו סיבה של אם ברא את העולם, ולמה אם ברא את העולם? אבל לכאורה גם הוא לא חסר לו שום דבר, אז למה הוא רצה משהו? מה איזה סיבה יכולה להיות לו לרצות? ומצד שני, אחת הסיבות שאתה יכול לשנות את המציאות, היא בגלל שאין באמת סיבה שאלוהים ירצה ככה ולא אחרת. זאת אומרת, אם באמת הייתה סיבה למה שלי דווקא ככה ולא אחרת, לא היית יכול לשנות את זה, אם זה באמת היה מחויב. בבית מסוים אתה יכול להגיד שכל מה שקורה,
זה הרצון הראשון של אלוהים. כי אין שום סיבה, כאילו, זה מה שהוא רוצה. כי אין סיבה לפני למה שהוא רוצה. אני רוצה שני, אתה יכול לשנות את זה רק בגלל שהוא גם לא באמת רוצה את זה. כי למה לא לרצות את זה? בין כך ובין כך ובין כך ובין כך ובין כך, כשבאמת תרצה משהו, תהיה מוכן לוותר למענו על הכל, וכשתהיה מוכן לוותר למענו על הכל, זה אומר שאתה תהיה מוכן לוותר על החושים שלך, לוותר על השכל שלך. כשתהיה מוכן לוותר על השכל שלך, אתה תראה שאין שום בעיה. זה הכל. אני רוצה, כן. אני רוצה לחדד את ההבנה שלי, מה שאתה אומר, מה שהבנתי, אתה אומר שאני הבנתי, זה אוקיי. אז אני נגיד רוצה שיהיה לי, אני לא יודע מה, אני רוצה שיהיה לי אהבה כדי שבסוף אני חוקר את עצמי, בסוף אני אומר כדי שיהיה לי טוב. אני רוצה שיהיה לי כסף, אני חוקר את עצמי כדי שיהיה לי טוב. אני רוצה, לא משנה מה שאני רוצה, בסוף אני מגיע לזה שיהיה לי טוב. אז זה מבלבל אותי, אז בסוף אני לא, כאילו, אז הרצון שלי נחלש, אבל לא, אז מה אתה...